אני הכי אוהבת את הזמן הזה, בו אני עם הבנות ברוגע. רק שלפעמים הודעה קצרה אחת יכולה להשבית את השמחה. אבל מאז שיש לי את קמומילו, אני כבר לא מאבדת השתונות. קינים זה חלק מהשגרה בכל בית עם ילדים. בנות, בנים, שיער ארוך או קצר. היום אני רוצה לספר לכם על קמומילו. מכסח קינים פורטה, מוצר מעולה ומוריד לי דאגה מהראש. תרתי משמע. כל הטיפול לוקח 7 דקות בלבד. 7 דקות ו0 קינים. הוא לא מכיל חומרי הדברה. הוא מגיע בתרסיס נוח והכי קל לשימוש. בטוח לשימוש כבר מגיל 2. לא שבלוני ועם ריח, מה זה נעים. זאת הסיבה שאני תמיד מחזיקה קמומילו בבית. 7 דקות חוזרים לשגרה.